אז אנחנו היום נדבר על הוולבו אושן רייס 2017-2018. התחרות הזו מתקיימת כל שנתיים. אורך התחרות עצמה היא 9 חודשים. אנחנו ב-One Design Boat. אושן 65 זה דגם משופר לאושן 70 שהייתה בקמפיין הקודם. הסירה מהירה מאוד, היא בסך הכל שוקלת 12.5 טון, אורך שלה 20 מטר, רוחב 5.6 מטר, אורך התורן הוא רק 30.3 מטר, שזה נותן לנו שטח מפרשים צנוע של 468 מטר בקדמית קהה, בצד וכו'. החיים הם מאוד ספרטנים, הצוות חי בעצימות מטורפת, מטורפת. להחזיק סירה ב-17-18 קשר ממוצע, זה אומר ערנות כל הזמן, זה אומר כל הזמן מותחים ומשחררים וכל הזמן עובדים עם המפרשים, המפרשים לא שמים אותם על הווינץ' והולכים לעשות קפה. יש 3 אנשים לפחות במשמרת שכל הזמן עובדים, הגאי מחזיק את הסירה ביד. כל הזמן נוהגים את הסירה ביד, לא... אין הגה אוטומטי פה. יש לזכור שבניקוד יש לנו גם אינשור רייס וגם האופשור רייס. האינשור, הניקוד שלו הוא הרבה יותר קטן. לצורך העניין אנחנו מקבלים נקודה לעומת 10 באופשור. התחרות היא ללא פרס כספי, ולכן חשוב להביא גביע, כמה שיותר גביעים, לאסוף גביעים בדרך. כל הקונטרול הוא באליקנטה. כאשר באליקנטה יש מצב שכל הזמן רואים את הסירות וכל הזמן משדרים לסירות את אותם נתונים. תפעול הצוות, החלטות ניווט של הצוות, זה מה שישנה את הכל. באופן עקרוני הם רואים אחד את השני כל הזמן, גם אם לא רואים פיזית, הם רואים בדיוק מה כל אחד עושה ומה ההחלטות של כל אחד. פעם בלג מותר להם לסגור את הטראקר ובעצם מעלימים את עצמם מהמסך. הם השתמשו בזה היום ואתמול. באזור של הפיליפינים יש שם רוחות ליד החוף קצת יותר חזקות ליד האיים. השאלה אם להתקרב לחוף או לעקוף את כל האיים מלמעלה. השנה אנחנו עושים את המסלול הכי ארוך, 45,000 מייל. הלגים נקבעים מראש, לפי, כמובן לפי הספונסרשיפ של הערים המערכות. עכשיו מסתיים הלג הרביעי ואנחנו מגיעים להונג קונג. בסוף השבוע הבא מתקיים שם שיוט אינשור רייס, שזה בעצם הקפת האי של הונג קונג וכניסה לסין. עכשיו נפתח הכפר בהונג קונג, זה נמצא בתוך הנמל. זה מדהים לראות את זה, זה מאוד מרשים, שלא נדבר על התחרויות, על האינשור רייס, שבעצם אתה רואה את הסירות הגדולות האלה מתחרות כמו דינגי בתחרות שמתקיימת בדרך כלל בסוף השבוע, שכולם יכולים לבוא לראות. מאוד מאוד מרתק.